כן, אבל יש לנו גם שדות מסוג אחר. פה מאחוריי יש פה שדה סולארי, שדה שבעצם המושב שלנו כפר מימון הזכיר אותו לחברת בינוי ושיכון. הם נטעו פה במקום עצים, נטעו פה פאנלים פוטו-וולטאים. זה אומר שהם בעצם לוקחים את האור של השמש והופכים אותו לאנרגיית חשמל. יש פה משהו כמו 20 דונם של פאנלים סולאריים. היתרון הגדול של המערכת פה, שיש פה מערכת עם צירים, זאת אומרת שהפאנלים מסתובבים בבוקר, הם פונים אל המזרח, ככה הם יכולים לקבל את כל השמש. באמצע היום הם פונים ממש כלפי השמיים בשביל לקבל את רוב האור, ואחרי צהריים לעבר השקיעה. עכשיו קצת בגלל העננים הם ממש פונים למעלה. המערכת פה מייצרת חשמל והכפר מקבל מזה בעצם רק השכרה, רק שכירות. וזה יתרון גדול שיש לנו בשביל לחסוך באנרגיה מזהמת.